האמת היא אני מקליט את זה לאנשים שלא לא הגיעו לפגישה. כן. מה רציתי להגיד? מצאת לך זמן ממש טוב להגיע לפגישה, כי יש התפתחות אולי הכי גדולה, נקרא לזה ממש בחווה ובקהילה פה, אז זה זמן טוב להתעדכן. מדהים, מדהים. אני בדיוק עכשיו באיזשהו, כן, איזשהו צומת כזאת שאני חושבת מה לעשות עם עצמי. הייתי עכשיו, אני באירופה איזה חודשיים ככה, מטיילת, מסתובבת, וכן, וזהו, בספטמבר יש חתונה לחברה, אני הולכת לשם, ואחרי זה אני רוצה להגיע, האמת, לפרו, לאיזה חודש, לעשות שם איזשהו מסע ודיאטה, וכן, בקשר למה שיש לי בבטן, אם אתה זוכר. כן. כן, כרגע במצב שהתרופה לא עובדת, ואני לא רוצה להיכנס עוד פעם ללופ. זהו, כן, לא בא לי. וזה גם קושר אותי מאוד לארץ, וזה לא נעים לי, היעדר חופש הזה. מה, התרופות קושרות אותך? כן, כי זה תרופות מאוד יקרות. מאוד יקרות. וזהו, כרגע זה לא עובד, אז גם ככה אני לא רוצה להיכנס ללופ של להחליף, לבדוק, אז אני בודקת אופציות אחרות. וואלה. תגידי, שאלה, כשגרת בחול, איך היה שם העניינים בבטן? יש הבדל אולי בין איך שאת חווה את זה בארץ ובין בחול? זה התחיל שם, זה התחיל כשעזבתי. התחיל כשעזבתי, היה הרבה מתח רגשי והמון מזון שלא הכרתי שהכנסתי, כן, זה התחיל שם. מ-2013 אני עם זה, ואין לי באמת שקט לחלוטין. עברתי הרבה ניסיונות והרבה תרופות ביולוגיות, תרופות מאוד כזה, מאוד מתקדמות, אבל עדיין יש להם תוקף, זאת אומרת זה אחרי שנה וזה כבר מפסיקות לעבוד, הגוף מפתח נוגדנים וזהו. כרגע אני עכשיו מנסה פתחתי איזה ספר מאוד מאוד מעניין, שהוא מחבר את הרפואה של הרמב"ם עם הרפואה הסינית והיפנית המסורתית, איזה רופאה כאילו ממש מעניינת כתבה את זה. אז אני התחלתי לעבוד עם זה, כי אני כרגע בהתקף באמת, וזהו, ואני רוצה טיפה להרגיע וללכת למצוא רפואה במקום אחר. ינואר אני אהיה בת 40, אז אמרתי, זה המתנה שאני רוצה לתת לעצמי, את הבריאות שלי בחזרה. די, מספיק, כאילו. טוב, אני אגיד לך, בינואר מזל טוב. תודה. אני יצאתי מהרגלי לא לחגוג ימי הולדת, וחגגתי השנה את ה-40 שני. מזל טוב. תודה. בעיקר אחלה, ביולי. בעיקר אחלה הזדמנות להגיד לחברים, יאללה, בואו. היה ממש כיף, פתחנו פה את מה שהיה הבית שלי פעם, הפכנו אותו למקום שאפשר לעשות בו מסיבות וסדנאות וכאלה. מדהים. רגע, כמה זמן אתה כבר שם?
רגע, מישהו עוד נכנס. אני פה כבר 1.5 שנה. וואו. כן. אז... אוקיי. יצא לי לראות אז שדובדבני היה אצלך. פגשתי אותו עכשיו, הייתי אותו בבורדרלנד או באלסוור. כן, הייתי בבורדרלנד. איך היה? היה מדהים. היה מדהים. יצא לך להיות? כבר 3 פעמים הייתי, זה הברן האהוב עליי. כן, הוא מהמם. וואו, הייתי גם בספרדי, באלסוור. וכן, הבורדרלנד זה וואו. תצטרף. שקד, אתה בפנים? כן, אני פה. חברתי. ברוך הבא. תודה. נחכה עוד איזה כמה דקות שנראה אם עוד מישהו מצטרף, בינתיים אפשר קצת לקשקש. איפה אתה? אתה גם בקוסטה ריקה או משהו? אני עכשיו חזרתי לישראל, אבל כחלק מהרשת של הקהילות, אני מצאתי עכשיו איזו קהילה מעניינת בקוסטה ריקה שהתחלתי לעזור להם. הם ממש בחיתולים, אבל הוא קנה את השטח רק לא מזמן, וזה בערים. זה קצת יותר... איזה קהילה זאת? יש להם שם? הוא קרא לזה Infinite Stillness, על שם השקט האינסופי שאתה חווה כשאתה מגיע להרים ומרגיש את השלווה והשקט שלהם. זה באמת נוף מאוד אחר, זה בערים. הוא קנה שם 100 הקטר והוא מתכנן לעשות קהילה שיתופית כזה, משהו בסגנון של קיבוץ, הוא לא סגור על מודל כרגע. זה בחור מהארץ? לא, הוא בחור מרוסיה. יש שם אבל בכפר למטה, השטח שהוא קנה זה בגובה 2,000 מטר, זה נמצא איזה 12-13 קילומטר מאיזה כפר שיש בו בעיקר קוסטריקנים, אבל יש כבר איזה כמה חבר'ה מאירופה ויש איזה ישראלי אחד שדיברתי איתו, שכבר איזה 4 שנים שם, מעיין קוראים לו. אוקיי. זה אבל שוב מאוד שונה אצלכם המזג אוויר בתור התחלה בערים וכזה. כן, מה, זה קר שם. כן, בהר למעלה זה ממש, כן, זה כבר פירות אחרים. טוב, אבל אתה מתכנן לחזור לשם? לא, קודם כל עוד לא הייתי שם, לא הייתי בקוסטה ריקה עדיין, ולצערי עוד חודשיים עכשיו בישראל, אני מת לעוף מפה, אבל יש לי סידורים וזה, וזה לא יקרה לפני חודשיים כזה, משהו כמו חודשיים, אוקטובר, אחרי החגים כזה. אוקטובר, טוב, אני אספר תכף זה, אני לא רוצה להקדים. כן, זהו. יש 2 דקות ואני אתחיל ככה את זה. אנחנו פה גם בשיחה עם שירה, חברה טובה. נעים. כן. שלום שירה. שלום. היה לנו פעם פנטזיה, אולי עוד תקרה, להקים איזה משהו ביחד. תראה, אתה יודע שאני מתעניין כבר איזה 2 לפחות מאז התקופה שעוד הייתי בברזיל. אני לא באמת יודע מה קורה אצלכם, גיליתי שקיים הקבוצה רק לא מזמן, אז מאוד שמחתי שיש באמת את השיחה היום. כי חשוב לי להרגיש את הווייב לפני שאני טס, כבר נסעתי עד ברזיל, אני בן אדם מאוד ספונטני, ככה ברגיל. כן. אבל כבר הוביל אותי לכל מיני החלטות פזיזות בחיים, אז אני אומר היום כבר רגע, שנייה,
תן לי להבין יותר לעומק מה קורה. אבל הנה, בשביל זה אנחנו פה היום. כבר לראות אותך, לראות קצת מסביב, נותן איזה פילינג טיפה של המקום. כן. אוקיי, יאללה, טוב, אני רואה שזה מי שפה עכשיו נמצא, התחלנו, יאללה. גם הרבה זמן לא עשיתי את השיחה הזאת בעברית, אז ברשותכם נעשה את זה בעברית, ואני אשים את זה אחר כך עם כתוביות למי מי שירצה לצפות ולא הגיע היום, כי יש חבר'ה שהם גם לא מהארץ. ככה, איזה נשימה רגע פה מול הנוף, אני אראה לכם את הנוף ככה. זה הנוף פה מחוץ לבית שלי. כן. הכל ירוק פה. יש לכם אפשרות רגע לעשות וידאו סתם שאני אגיד לכם שלום, נראה את הפנים שלכם, אני לא ראיתי את שניכם הרבה זמן. הולה. אהה. ראיתי. יבש ברמות אחרות. אני עכשיו בקפריסין, לא מעניין. אתה בקיבוץ עכשיו? כן. מה שלום אח שלך? סער בתאילנד כבר 1.5 שנה, אתה יודע, וברק יום אסל יום בסל, דווקא לאחרונה ממש טוב. כן. ממש טוב. כן. אולי נביא אותו שוב פעם לביקור פה. אני מאוד הופתעתי שהוא היה אצלך, הוא לא סיפר לי על זה, אני גיליתי רק בדיעבד. כן, זה היה מבצע לא נורמלי. זה הגיע לביקור שבוע לפני הטיסה, אמרתי לו יאללה אתה בא, וזה, ארגנתי לו כרטיס טיסה, ארגנתי לו ביטוח טיסה, כל מיני... רגע, הוא כבר היה בקוסטה ריקה? לא, נראה לי זה הפעם הראשונה שלו. אוקיי. כן, זה עד בתקופה שהוא היה כזה, הרבה עליות וירידות, לא יציב כל כך, אבל זה היה כיף סך הכל. טוב, אז בואו נדבר קצת מה קורה פה, האמת היא שניכם די כזה חדשים ועדכונים, אתן לכם איזו סקירה ככה בקצרה, אז אני פה 1.5 שנה כבר, עברתי בפברואר האחרון, בהתחלה נכנסתי לבית, היה פה רק בית אחד, זה הבית הזה, ועכשיו כבר אף אחד לא גר פה, כי הפכנו את זה לחדר כזה לסדנאות ויוגה ומסיבות. פה הייתי גר בשנה הראשונה, קצת יותר, ואחרי 0.5 שנה הגיע לפה אורי ובנינו ביחד גשר מעל הנחל, כי צריך לחצות את הנחל בשביל להגיע לתוך החווה, אז בנינו גשר תלוי במבצע של חודש שהוא בא לפה, כמעט סיימנו את זה כשהוא היה פה, אבל סיימתי את זה אחרי שהוא הלך, וזה היה הפרויקט הכי מורכב שעשיתי בחיים שלי, והצלחנו וזה וואו. ותוך כדי גם בניתי פה מטבח חוץ, יש לנו פה מטבח חוץ, פתוח כזה, עם אחלה נוף, ויש פה את איסה, שהיא חברת הקהילה הראשונה שלי, שהיא הצטרפה אליי בזמן שבנינו את הגשר, אז
הכרתי אותה, בדיוק חזרתי מהבורדרלנד, הייתי ואמרתי, יאללה, זה זמן טוב לפגוש אנשים, לחפש אנשים, במקום כל הזמן לנסות להביא אנשים מישראל ומאירופה. אמרתי, יש פה אנשים שחיים פה, למה שהם לא ירצו פשוט לעבור לקהילה מגניבה פה? אז פגשתי אותה, והיא ישר באה לעזור פה לבנות את הגשר, ותוך שבועיים כבר עברה לגור פה, ובהתחלה גרנו פה ביחד באותו בית, ואחר כך בנינו לה בית, ולאחרונה ממש גם השלמנו אותו, והיא כבר גרה שם איזה חודשיים, 3, ובסך הכל אחלה בחורה, היא במקור מהולנד, היא גרה פה כבר 15 שנה בקוסטה ריקה. זהו, חוץ מזה, בניתי פה שירותי קומפוסט, במקום יש לנו פה מכונת כביסה, אזור לקנות כביסה, יש לנו שירותי קומפוסט, יש לנו פה מושב כפול, אם רוצים לשבת לאיזה דייט עם נוף ככה לשחרור בוקר, יש פה מקום לעשות פיפי בישיבה ובעמידה, יש לנו פה מקלחת, אפילו עם מים חמים, אם רוצים שקריר בערב. יש לנו פה את חדר הבננות שלנו, שהוא יחסית, בדרך כלל הוא מפוצץ, לאחרונה יש קצת פחות, אבל פה אנחנו שומרים על הבננות מפני הקופים שהיו באים ואוכלים לנו את האשכולות, כשהם היו תלויים פשוט במטבח בחוץ. המים מתחממים מהשמש, סולרי? לא, זה חשמלי, יש כזה מחמם בראש של הדוש. אוקיי, כן, כמו בברזיל. כן, נראה לי זה אפילו מיוצר בברזיל, הרכיב הזה. זאת קינג, חתולה שאיתי פה כבר כמעט מההתחלה. יש לה בעיה בחוץ הראייה, אבל חוץ מזה היא לב אחד גדול ובא לקרבל אותי בלילות לפעמים. יש לנו פה מכל מים שממולא, יש לנו צינורות שמגיעים לבאר למטה, ומהבאר אנחנו שואבים פה עם השאבה כזה. יש לנו גם למלא פה מכל מים לשתייה, וגם מים לשטיפה, שיהיה לנו לחץ מים. פה אנחנו כמעט סיימנו להרים חלל עבודה משותף, בנינו שולחנות, נשים פה קצת הרסלים, ופה זה יהיה החדר כזה לעבודה באינטרנט, וכל זה, שיהיה אפשר לעשות את זה ביחד בכיף. פה בנינו חדרי מתנדבים, שנפתח אותם מחדש ממש מחר, כי מגיעים לנו חברים שבאים להתנדב, וכבר בעצם מחודש מרץ, חזרנו בסוף מרץ משני פסטיבלים שהיו בצד של החוף המערבי, אז כבר הגיעו לנו מתנדבים, לפעמים היה לנו מתנדב אחד, במקסימום שהיה לנו זה היה איזה 3 או 4 מתנדבים בו זמנית, זה היה שמח. מה עוד? היה לנו אירוע לפני 3 חודשים שהנחל הציף את החווה, כלומר את השטחים הנמוכים. אנחנו נמצאים על גבעה, שזה אירוע שקורה פעם באיזה 5 עד 8 שנים, אז זה היה יום כזה מאוד משונה, מלא אינסוף גשם, וגם הכבל חשמל שתלינו מעל הנחל, תלינו אותו נמוך מדי, ובא עץ שהיה בנחל ותלש לנו את הכבל, והיינו צריכים כמה ימים להוציא מתחת לחול את הכבל שלנו, ולהחזיר ולתקן, והיה לנו איזו תקופה קצת בלי חשמל, אבל היה מאתגר, אבל היינו כאן איזה 5 חבר'ה, וכולם כזה התגבשנו בשביל לסדר את המצב, וזה היה חוויה מדהימה, וגם להיות קצת בלי חשמל, בלי אינטרנט, ולחזור להעריך את מה שיש לנו פה.
הגשר עמד בשיטפון? כן, כן, אז לפני שבניתי את הגשר התייעצתי טוב עם המקומיים שגרים פה, ואלה שגרו פה פעם בחווה גם, ואמרו לי, שמע, בשביל הפעם הזה שבכמה שנים יש הצפה, תבנה את הגשר גבוה, אז בנינו אותו 3 מטר גובה, ולמעשה המטר הראשון של המדרגות היה מוצף, אבל הגשר עצמו עמד יופי. והשתמשנו בו גם בזמן השיטפון. זה גשר למכוניות, נכון? לא, גשר הולכי רגל, אני אראה לכם, אני יכול בקלות להראות משהו. איזה אפקט, לא אפקט. רגע. כרגע בשביל מכוניות אין לנו עדיין גישה עד לבית שלי פה ברכב, אז אנחנו עם ציוד, זה שיתוף מסך, כן. אתם רואים את המסך שלי? כן. כן. אז זה הגשר שבנינו. וואו. Mm-hmm. תורה. כן. החוטים כאילו להרוג את כל זה, או שזה מגיע כאילו... זה כבלים של פלדה שקנינו. כן, אבל יש ממש רשתות בצדדים. רשתות ביטחון כאלה. כן, זה רשת גדר שהסבתי אותה להיות מעקה ביטחון. כן, זה נראה ממש ממש טוב. כן, זה עם תקן בטיחות, אז זה עומד יופי בשיטפון שהיה, ומשרת אותנו יום יום, וגם את החוות שלידינו, יש לנו קהילות שכנות שהן ממש בחווה צמודה אלינו, והם אין להם עדיין גשר, הם גם בצד הזה שלנו של הנחל, והם כל פעם כשהנחל גבוה מכדי לחצות אותו בהליכה, הם משתמשים בגשר שלנו, אז מאוד עוזר. בחווה שלידינו יש להם מין גשר אירי שאפשר לעשות הנחל עם רכב דרך הזרם, אם הוא נמוך מדי, והכוונה שלי זה לראות איך דרך החווה שלהם אפשר, כי אצלם השפך של הנחל הוא יותר רחב ונמוך, אז דרך השביל שלהם לעשות כביש גישה שיגיע עם רכב עד לפה. ייקח עוד זמן שנעשה את זה, אבל זה משהו שאפשר לעשות, יש סך הכל גישה, פשוט צריך לפלס דרך ולסלול אותה. עד כאן יש איזה שהן שאלות? עוד שאלות? כן, אולי כזה שאלות יותר כלליות על ככה סדר יום, מה קורה, איך... אוקיי. אז לקבל את הפילינג כזה של איך מרגיש יום או שבוע בחווה, עד כמה שאפשר במילים להעביר חוויה. סבבה, אז אני אעשה את זה, ואז יש עוד התפתחויות בחווה, בואו נגיע באמת לחיי היום יום שלנו. אז בגדול, אני יכול להראות לכם אפילו את החדר שלי.
בגדול אנחנו קמים פה כל בוקר עם השמש, פחות או יותר, אני מתעורר סביבות 6-7 ככה. רואים את זה שוב. זה הגבעה פה שעולים כיוון החדר שלי. כן, קם בבוקר עם השמש, יורד למטה, יש לנו תמיד בננות ופלטנוז ועוד פירות שחלקם אנחנו קונים, חלקם גדלים אצלנו, חלקם אצל השכנים. אז אני מכין לנו שייק כל בוקר, לפתוח בבוקר. זה החדר שלי, בניתי לעצמי קבינה כזאתי. מתעורר לנוף כזה נחמד. בלי קירות, בלי כלום, יש לי רק כאילו חצי קירות, זה גם, זה כולה רשת כזאת, בשביל, קצת בשביל הפרטיות, קצת בשביל שיורד הרבה גשם, קצת לחסום את הטיפות שניתזות מהצמחייה פה מסביב, אבל פתוח, רצפת אדמה, המיטה שלי מוגבעת, זה אחלה, זה עובד לי יופי, ואת הקבינה הזאת בניתי ב3 ימים, בעלות מגוחכת של, לא יודע, עלה לי $100, $200, משהו כזה, כל העבודה, חומרים, 200, יותר כמו 200, משהו כזה. עץ שנמצא פה בחווה שנפל, וגם את הבית של איסה בנינו, שהבית שלה זה ממש עם רצפת עץ ויותר קירות וזה. אז אחרי שאני מכין את השייק, שותים שייק בבוקר, אז תלוי איזה יום. יש ימים, מישהו מצטרף, מי זה? יגאל. הלו? יגאל? שלום? שלום. שלום, שלום. מה שלומך? אני בדיוק מספר לחבר'ה פה על הסדר יום קצת, שיש לנו פה בחווה, הם חבר'ה שעוד לא כל כך מכירים, אז נספר להם. כן, אז אחרי השייק בוקר, אז תלוי, יש ימים, נגיד ימי חמישי, זה היום הקבוע שלנו של עבודה חקלאית. לרוב, אלא אם יש לנו איזה פרויקט בנייה ממש חשוב, אבל זה יום שאנחנו עובדים יחד עם השכן שלי, שגר בחווה לידינו, שהוא אחד מהמשפחה שמכרה לי את החווה פה, והוא כל החיים שלו גר פה בחווה, אז הוא בן אדם עם מלא ניסיון, והוא אחד האנשים שאני הכי אוהב בעולם, הוא תמיד שמח ועוזר וכיפי. אז אנחנו עובדים איתו, שותלים דברים, מנקים עשבים, הקצב שצמחים גדלים פה, אפשר כמעט לשמוע אותם גדלים, מרוב שזה קורה מהר, אז צריך כל איזה חודשיים לנקות עשבים בשבילים. אז יש לנו את היום העיקרי שזה כזה מ-7 בבוקר עד 4 אחר צהריים של עבודה חקלאית. ימים אחרים, יש לנו עוד כל מיני דברים, אנחנו הרבה עדיין בתקופה של בנייה, אז אם יש משהו של לבנות, לשפץ, לתקן, לסדר, אז אנחנו עושים את זה. וגם תלוי, כרגע אנחנו גם מאוד תלויים בכמה אנשים יש לנו, כרגע אנחנו 2 אנשים בחווה, כי אין מתנדבים, אבל מחר אמורים להגיע מתנדבים, אז גם הסדר יום שלנו מאוד מוסתיו מכמה אנשים יש פה וכמה אנחנו יכולים
לעבוד איך קוראים לזה? לבזר את האחריות ואת העבודה. כי אם אני, נגיד, נמצא פה לבד, או רק אני ואיסה, אז אני עושה יותר דברים פיזית. אם יש לי עוד מתנדבים, אז אני יכול יותר אולי להתמקד גם בעשייה של לכתוב דברים על החזון, לתכנן תוכניות, לבנות מערכות שיעבדו לנו פה. אז יש את זה. בדרך כלל אנחנו עושים ארוחת צהריים משותפת כמעט כל יום בשבוע, שאנחנו מחלקים את זה למשמרות בינינו. אני יכול להראות לכם אפילו את לנו כזה לוח משמרות כזה של פינוי קומפוסט, מה יש לנו? סידור כביסה, מה זה, נסורת בשביל הקומפוסט, לסדר את המחסן בננות, ניקיון מטבח, ניקיון שירותים ואוכל. זה בגדול המשמרות שיש לנו. כרגע זה רק בין שנינו. אז כן, יש הרבה דברים שהם בסדר יום שלנו, של סדר וניקיון כבר. יש לנו כבר שיטות, כבר הכנו רשימה עם נהלים לכל מי שמגיע לפה שיוכל להבין איך אנחנו מתנהלים פה. אנחנו רוצים גם להכין כזה וידאו שמסביר, שיהיה לאנשים יותר קל להיכנס לזה. אז זה, אוכלים ביחד. בדרך כלל ארוחת ערב זה או שאנחנו לא אוכלים כי אנחנו כבר לא רעבים, או שכל אחד כזה הכין לעצמו, או לפעמים גם ביחד, תלוי מה בא לנו, אבל אין איזה מחויבות. סתם לדוגמה, יש לנו פה משתלונת קטנה מחוץ לבית, אז זה נגיד כרגע איסרה, זה באחריות שלה לטפל במשתלונת, אז היא שמה זרעים פה בהנבטה פה, ואחר כך מעבירים את זה לשקים. זה נגיד עגבניות שרי שאנחנו רוצים לשתול בקרוב. מה עוד יש לנו בסדר יום? יוצאים איזה פעמיים בשבוע לקניות בעיירה הקרובה. אנחנו סך הכל איזה 12 דקות בנסיעה מהעיירה הקרובה, שיש בה כמה סופרים גדולים, אז הכל מאוד נגיש. יש לנו גם מכולת 5 דקות נסיעה מפה בכפר הסמוך. משתדלים כזה לקנות מה שנמצא עכשיו בעונה, מבחינת פירות וירקות. מבחינת תזונה, יש לנו כרגע בננות ופלטנות שגדלים פה, יוקה שזה שורשים, יש ירוקים שמתחילים לצמוח פה, יש עוד כל מיני עצי פרי שכבר היו פה לפני שהיינו, אז אנחנו נהנים מהם. למשל יש עכשיו מנגוסטן וספוטה, קולומביאני, ויש לנו קקאו. מנגוסטין זה מעולה. כן. סגול הזה, פורחמוניה ענקית. כן. כן, אז יש לנו את זה. יש לנו, חוץ מהחתולה שהראיתי לכם, יש לנו עוד 2 כלבים ועוד חתולה חדשה, גורה שצרפה אלינו, אז גם להאכיל את החיות צריך. זה יש לנו כבר די חיים שגרתיים כאלה, הרבה מהזמן. כבר התרגלנו לאיך עובד פה, והמחזוריות של הגשם, שאנחנו לא יודעים מתי הוא בא, אבל כשהוא בא אנחנו מוכנים לקראתו. עכשיו אנחנו בתקופה שהיא בין הגשומות, בדרך כלל כזה מיוני, יולי, אוגוסט, מאוד גשום, אז באמת תקופה מאוד גשומה, אז יש הרבה בוץ. אנחנו עובדים על עכשיו לסדר
מדרכים כאלה, משאריות של עצים שחטבנו, שיהיה נוח ללכת פחות בבוץ. זהו נראה לי, מבחינת היום שם, אני הולך לישון בדרך כלל בסביבות שעה 10, 11, כל כך שקט פה ונעים שקל לי להירדם פה ממש מהר ובקלות. יש ימים שיש ברקים, זה נורא חזקים ורעמים, אז לפעמים זה בא, אבל בסדר, זה בכל מקום בעולם יש, במיוחד פה. כן, עוד שאלות סביב הנושא הזה? פעילויות חברתיות בערב, אני מניח שזה תלוי גם בכמות המתנדבים ובאמת האנשים שיש, אבל... אוקיי. נכון, א', שכחתי, יש לנו פעם בשבוע פגישת קהילה של סינכרון, אנחנו גם... שאנחנו גם כזה שיתוף, איך היה לנו השבוע, שיתוף רגשי קצת, מעגל כזה הכרת תודה, כל פעם אנחנו מוצאים משהו אחר, להגיד מה טוב לנו פה, היום אמרנו את זה על החיות שיש לנו, ואז אנחנו עוברים לשלב כזה של לוגיסטיקה ותכנון, מדברים מה עשינו השבוע, מה אנחנו רוצים כל שבוע, אפילו השבוע לעשות, יש לנו אפילו, רגע יש לנו טלוויזיה גדולה כזה שיש לנו לוח עם משימות, אז זה כזה סנכרון שבועי שלנו, ומבחינת פעילויות, יש לנו פעם בשבועיים ג'ם איך אומרים בעברית? פוטלק, שמביאים אוכל עם השכנים שלנו. פעם אנחנו מפגשים אצלנו, פעם אצלהם, ומנגנים ביחד ואוכלים ביחד. אנחנו מדי פעם, כן, תלוי בכמה אנשים יש לנו, אז לפעמים אנחנו בעצמנו יושבים ומנגנים, או שמים מוזיקה ורוקדים, או שמים מוזיקה ומבשלים אוכל ביחד. וכן, עד לפני חודשיים כמעט, לא היה לנו איזשהו ספייס לעשות הרבה פעילויות, היינו יושבים בעיקר בשביל הג'מים, היינו יושבים בשטח של המטבח, שסך הכל הוא נעים. עכשיו יש לנו את החלל שהתפנה בבית, אז נפתח לנו אפשרות לעשות כל מיני פעילויות וסדנאות, אז כשיהיו יותר אנשים ונתחיל להזמין אנשים, אז בטח אנחנו נעשה עוד דברים, כי יש לי מלא דברים שאני רוצה לעשות, אני רוצה עוד אנשים לעשות את זה איתם. אני גם בדרך לראות מה, יש לי פה חוטבי עצים שביקשו שאני אלך ונדבר איתם, אז יהיה הזדמנות להראות לכם גם את בית של איסה. הם עוד קולטים אותי, כי אני כבר בלי קליטה הרבה. נראה לכם. אתם רואים שמה? זה הבית של איסה שבנינו, כל העץ והכל זה מחומרים פה מהשטח. אם אני אתקדם עוד קצת, נראה לי שאני כבר בלי קליטה. כן. Venga, por favor.
Ajá. Sí, es el trabajo que ocupa. Así. Sí, así lo ocupa. Sí. Y es que yo te mandé a llamar porque a ver si está quedando bien o no está quedando. Sí, eso es bueno. Bueno, hay que cortarlo de una. Hay que cortarlo así. ¿Cuál es? ¿De pilón? Sí. Sí, todo pilones. Una medida de 3 metros, de 4 metros, así. Están más largos. Está cortado. Tiene como 8 metros. Mm. תביא, ראש עדיין. מה את אומרת? לא, כואב לי הראש כי אני לא עושה את הקפה כבר יומיים. אוקיי. אז מומנט. הספרדית עושה לך כאב ראש? מה? או שאת רוצה ללכת לנוח? מה הכוונה? ¿Puedes cortar 8 metros? Sí. Y si termina aquí hay más ahí, abajo. אוקיי, חזרתי אליכם. אתם איתי עליי? כן, אני פה. לגמרי. אוקיי. אז טוב, כן, אז זה ככה בגדול איך שהולך אצלנו. כן, אנחנו עדיין בהתחלה ועדיין מחממים ומבעירים, אבל מה שאני הולך לספר לכם עכשיו זה משהו שהוא מאוד מאוד מרגש והולך לקדם את המקום פה כמה צעדים קדימה ממש טוב. אז בעצם יש כבר לי את הבית שלי, יש לאיסה את הבית שלה, הבית הראשי כבר פינינו שיהיה לנו חלל לפעילויות, יש לנו את המטבח המשותף, ויש לנו את החדרי מתנדבים. ואמרנו, אוקיי, יש לנו בסיס מאוד טוב שאנחנו יכולים לחיות בו, ולהביא אנשים שיעזרו לנו פה, ואנחנו נלמד מהם, וילמדו מאיתנו, ומין מערכת כזאת, אבל גם הגיע הזמן שנתחיל לכוון לכיוון איזושהי הכנסה מהמקום פה. עכשיו, היה תקופה שכשהייתי גר פה לבד, והכמות של הפלטנו שהיו גדלים פה הייתה מעבר למה שהייתי יכול לאכול, אז הייתי מוכר את זה יחד עם השכן שלי, שזה הגידול העיקרי שלו, הפרנסה העיקרית שלו, הייתי מוכר איתו יחד את הפלטנו, אבל זה כסף קטן מאוד, וגם עכשיו כשאנחנו יותר אנשים, אין לנו עדיין איזשהם גידולים חקלאיים, אבל בכל מקרה החקלאות פה בעיקר, אם אנחנו מכוונים אותה שיהיה לצריכה עצמית ולא למחירה, אולי רק עודפים, אז אמרנו, טוב, אחת המטרות שלנו זה להפוך את המקום הזה למקום שיכול להנגיש לאנשים בעולם חוויה של לחיות בתוך הטבע, עם הטבע, לצאת ככה מהמטריקס, לצאת למשהו שהוא לא רגיל, זה ממש כזה לאפשר לאנשים משהו חדש בחיים, במיוחד בעולם היום שמשתגע והופך להיות כל כך דיגיטלי ומלאכותי, לתת להם משהו יותר אותנטי ואמיתי ולא מתפשר כזה, של כזה בואו תחוו. כי יש פה הרבה בקוסטה ריקה המון מקומות של רטריטים, שהם מדהימים, ולא רוצה להגיד עליהם שום דבר שהם, ראיתי מקומות ואנשים שמגיעים למקומות האלה וחווים טרנספורמציות וחווים
את החוויה של השקט והקצב חיים פה והטבע שיש פה בקוסטה ריקה, שזה וואו, ואני חושב שאנחנו יכולים גם לתת את זה, זאת אומרת גם לפתוח לנו את המקום פה לחוויה של רטריט, נקרא לזה קצת יותר קלאסי, אבל גם לתת משהו אקסטרה שזה, נקרא לזה רטריט יותר בכיוון של למידה וסמינר, או לא יודע אם זו המילה הנכונה, אבל משהו של בואו ותלמדו לקיים את עצמכם, בואו תלמדו איך אתם מגדלים לעצמכם אוכל, איך אתם מתמודדים עם כל מיני אתגרים בטבע, כל אחד במידה שמתאים לו, כדי שאנשים יוכלו לקחת את זה גם לחיים שלהם, ולא להישאר פה תלויים בנו. אז אמרנו, אוקיי, אנחנו צריכים עכשיו גם מקום לארח אנשים, כדי שנוכל להתחיל לכוון לדבר כזה. אז כבר יש לי הרבה ניסיון פה עם כל מיני שיטות בנייה בעץ, ובנייה עשיתי גם ניסוי לבנות בבמבוק, סדנת עבודה, אני יכול לכם מרחוק כרגע, אתם יכולים לראות קצת שם למטה יש סדנת עבודה שבניתי מבמבוק בעיקר. אמרתי, אני רוצה לכוון כבר לעונה התיירות הקרובה, שהיא בדרך כלל מתחילה בדצמבר-ינואר, שנוכל כבר להתחיל להציע לאנשים לבוא להתארח פה. אז אמרתי, יאללה, בואו נעשה משהו שאפשר לבנות מהר, ועץ לוקח זמן, כי צריך לתת לו להתייבש. אז אספתי בנאים פה שאני סומך עליהם, ויחד בנינו פה 4 פלטפורמות כבר, שעוד נשאר קצת לקשט אותה, עוד קצת לצבוע, ופה יש 2, ולמעלה ליד הבית של ליסה יש עוד 2, והמטרה היא, קניתי ממרכז רטריטים, אוהלי גלמפינג כאלה, יד שנייה, ואנחנו הולכים לשים אותם פה על הפלטפורמות, הולכים לתלות פה הרצאה, הולכים לעשות פה פינת ישיבה, חשמל, תאורה, ובעצם נוכל לארח פה יחידים וזוגות, אולי משפחות אפילו, הפלטפורמה הזאת כבר בדוקה, היינו פה בגשמים חזקים, עומד בגשם, עם נוף כזה, קרוב למטבח, למקלחת, שירותים, ונוכל להתחיל להרים פה רטריטים. גם איתה היא עובדת עם מדיסינות למיניהן, והיא בעצמה העסק העיקרי שלה זה ליווי במדיסינות. אני גם רוצה להעביר רטריטים, אני גם התחלתי לדבר עם חברים שלנו, מטפלים מהאזור, שנוכל להציע להם גם לעשות פה רטריטים, להתחיל לארח אנשים שרוצים לבוא לאיזושהי תקופה, או להיות בטבע בשקט, או להיות בחוויה של עשייה וחקלאות. אנחנו רוצים להציע פה מגוון מאוד רחב כזה של חוויות ולמידה, אז זה ממש מרגש אותי, כי עבדנו על זה כולה סך הכל איזה חודש מאז שהתחלנו לבנות פה, ותוך חודש כבר כמעט סיימנו. שאחד האתגרים העיקריים היה לסחוב את החומרי בניין, שאיך אנחנו עושים את זה דרך הנחל, דרך השביל, זה 500 מטר הליכה, שעם הרבה חומרים זה לא פשוט, אז מה שיש לנו בנחל, נראה לי יש אפילו תמונה של זה. רגע. בעצם השכן שלי שמוכר פלטנו, מגדל פלטנו ומוכר פלטנו, הוא
יש לו רפסודה מבמבוק, שהאמת היא גם אנחנו בנינו עכשיו לעצמנו רפסודה, שיהיה לנו גם להעביר חומרים, ואלה, בואו נראה, הופה, אתם רואים את התמונה? כן. אז אנחנו בעצם בכניסה לחווה, אנחנו מעמיסים על רפסודות מבמבוק, חומרים, והולכים בתוך הנחל, והנחל מגיע מהכניסה עד פה מתחת לבית שלי, ואז אנחנו יכולים ככה להעביר הרבה מאוד חומרים, הרבה יותר בנוח מאשר... כמה רפסות יכולה לצאת? יכולה לצאת איזה חצי טון. וואלה, יפה. כן. כן, יש ימים שאנחנו פשוט איזה יש. רציתי להגיד בקשר למה שאמרת, שקודם כל הנושא של תיירות זה באמת האפיק הכנסה הכי פרקטי, קודם כל. כי תיירים מגיעים עם כסף, יש הרבה תיירות בקוסטה ריקה. אז קודם כל באמת לבנות מחסות זה הרעיון הכי טוב, כי בתור התחלה כבר אפשר להזכיר אותם Airbnb וכאלה, ואחר כך בהמשך כשבאמת יוצרים אירועים וריטריטים, כבר אפשר לקחת עוד מדרגה. מלכתחילה וואלה גלמפינג זה מדרגה אחרת, ויש בקוסטה ריקה אגב גם מקומות שמציעים ריטריט מהסוג שאמרת, זאת אומרת ריטריט של כזה, תהיה בבקתה, תעשה מה שאתה רוצה, תן לטבע לעשות את שלו. אני חושב שזה נכון גם לפנות לאפיק הזה, וגם כמובן יש לך משהו שהרבה מקומות אין, שזה קהילה ואנשים וכישרונות, ובאמת להעביר תכנים וסדנאות. אני גם מעביר תכנים וסדנאות, חשוב לי מקום שיש לי אוריינטציה לתוכן גם. כן. כן, תודה על זה. אגב, זו תמונה של השכן שלי, אלברו, שעובד איתנו. אחת המתנות הכי גדולות שקיבלתי במקום פה זה שהוא והמשפחה שלו, שגרה בכפר, אימצו אותי בתור בן משפחה, ואני כמו אחד מהאחים, ואמא שלו דואגת לי כמו אחד הילדים, ובאמת התמיכה שקיבלתי פה, זה לא היה נראה אותו דבר. אז כן, כן, לגמרי, מה שאתה אומר. והדבר הבא שיושב על הפרק, וזה משהו שכבר הרבה שנים, עוד לפני שבכלל היה לי את השטח הזה, רציתי לעשות, זה לעשות אירוע בסגנון ברן, איפשהו בעולם, בשטח שלי, ואני חושב שעכשיו אנחנו מוכנים להתחיל משהו בקטנה, ויצרנו איזושהי קבוצה של אנשים שרוצים, יש לנו כבר שם לאירוע, קוראים לזה קריברן, הברן בקריבים, זה לוגו זמני כזה, שיצרתי זריז, כן, החלטנו, אנחנו רוצים באוקטובר, ב-15 לאוקטובר, עד ה-18, לעשות אירוע, מצומצם בהתחלה, אזור ה-40-50 אנשים, משהו שייצר כזה גרעין שיוכל לנבוט ולצמוח בשנים הבאות, והשנה כזה, עם קבוצה קטנה, להתחיל להכיר ביחד את השטח, להכיר ביחד אחד את השני, ולראות מה אנחנו יכולים לייצר ביחד. אז זה משהו שמאוד מאוד מרגש אותי. רק שאלה מבחינת זכויות יוצרים, שלא הברנינגמן יבוא עם עם איזושהי דרישה עתידית, למה קראת לאירוע שלך ברן או משהו. זה כאילו לא שייך להפקה העולמית של הברנינגמן, כן? כן, אני אבדוק את זה אם יש בכלל עניין. כי אולי שווה לעשות מותג משלך.
ותעשה, אני תמיד חשבתי לקרוא לזה, במקום הברנינג מן, הסקוורטינג וומן, צחקנו על זה הרבה בתקופה של תחנת הנזירים, אבל ללכת על האלמנט של המים, למה לא? יש לכם מלא מים שם. כן. תראה, אני קבוע אחרי כל אבולושן, מוצא את עצמי אומר, כאילו לא בא לי לחזור הביתה, בא לי להמשיך ככה את השבט המדהים הזה שנוצר. כן. אז לגמרי, להיות בקוסטה ריקה פותח לך אפשרות לעשות את זה אחרת לגמרי, כי לא צריך עכשיו אישורים מהמשטרה, ולא צריך זה, ולא עשו לך בלגן, כאילו אפשר פשוט להיות חופשי, לא, בלי שיש איזה מישהו שעל הראש שרוצה עכשיו כמה אלפים, כי גם הוא צריך לשלם למדינה בוכטות. אז כן. שמעתי שהיה עכשיו איזה שהם פסטיבלים מהגדולים שהיה להם קצת בלגן, כי הם כן היו צריכים אישורים בזה. אנחנו צריכים לבחון, אבל בכל מקרה, בעניין של הגודל וזה, במיוחד כשאנחנו מתחילים בקטנה לדעתי, אין עם זה בעיה, וגם אנחנו רוצים לראות איך אנחנו מגדירים את זה, האם זה פסטיבל או זה פשוט התכנסות של אנשים, ואין פה איזה הפקה מרכזית שמפיקה, אלא אנחנו פותחים, אתה יודע, את החווה לאנשים לבוא ולעשות קמפינג וליצור, כן, זה עניין, וכן, המטרה היא שזה גם יהיה מקום אמרתי, אני לא אקח סתם רק את 10 עקרונות של הברן הרגיל, וזה מה שיהיה, אני אומר, בוא ניקח את מה שמתאים, מה שאני רוצה, נתאים אותו לפה, ונוסיף ונוריד מה שזה. אז למשל, אחד המחשבות שהיו זה שהרבה פעמים בעקבות מפגשים שלי עם כל מיני אנשים באירועים כאלה כמו ברן, נוצרים חיבורים ונוצרים פרויקטים. ואמרתי, אולי נשים גם בתור כוונה את המפגש הזה, שאני רוצה להביא גם אנשים מכל קוסטה ריקה, גם כאילו תושבי חוץ, גם מקומיים, וגם אנשים מהשבטים הילידיים, וגם אנשים ממדינות בחוץ לארץ, להביא אותם למפגש הזה, ולהכיר אחד את השני, וביחד כזה להקדיש אולי, נגיד בסוף האירוע, זמן כזה של, יאללה, בואו נראה איזה פרויקטים מגניבים אנחנו יכולים להרים ביחד, משהו כזה חברתי, משהו שיכול לתמוך בקהילות פה, יכול לתמוך בעוד אנשים, אז זה נגיד משהו שהוספתי. התייחסות אחרת לטבע, במקום כזה סתם leave no trace, אז להגיד, בוא נראה איך אנחנו משאירים את המקום יותר טוב כפי שמצאנו אותו, כי זה לא מקום שאנחנו צריכים להחזיר אותו למצב של שמורת טבע ריקה מאדם, כמו בכל מיני מקומות שזה קורה בעולם. פה אנחנו ממשיכים לחיות, אז בנינו פה איזה יצירת אומנות, אז בואו נראה אם אנחנו יכולים להשאיר אותה פה. אנחנו בנים פה עוד מבנים, עוד דברים, בואו נראה איך אנחנו משלבים את זה פה בטבע. אז זה גם נראה לי דרך שבה אנשים יותר יכירו את הקהילה פה, שהם יבואו וישו פה ויהיו באירועים, ויש לנו גם מחשבה באזור פברואר לעשות איזה אירוע של מוזיקה אקוסטית, כי היינו באירוע דומה כזה בצד השני, ואמרנו, זה אחלה רעיון כזה, כל הפסטיבלים שיש מלא אלקטרוני, בואו נעשה גם את המקום הזה של האקוסטית והיצירה ביחד, וג'יימים וכאלה. אז יש לנו הרבה רעיונות, הרבה חזונות, וזה מתחיל להתגבש ככה, וזה קורה, וזה וואו. זה נשמע מדהים. אני אגב, מהניסיון שלי אולי שווה להפריד בין שני סוגי אירועים. אירוע אחד שהוא באמת סגנון ברן אבל משודרג, אני בטוח שאתה יכול לשדרג את כל העקרונות, וגם בכלל, אתה יודע, שזה יבוא באמת מהלב, כי הברן הפך בסופו של דבר למשהו עסקי. עם כל הקו בהתחלה, אני גם הייתי בהתחלה, שעוד כולנו היינו, אתה יודע, פשוט
בשביל להיות בטבע וליהנות. אז כן. גם אירוע מהסוג הזה שבעצם מאפשר לאנשים גיפטינג ומאפשר לאנשים ליצור בעצמם ולבטא את עצמם בחופשיות עם מינימום התערבות נקרא לזה, וגם הסוג השני שהוא יותר מונחה, וגם אותם אפשר לפצל לכמה ענפים. קודם כל באמת אפשר לעשות אירוע בסגנון האב של חיבורים עסקיים, ובאמת להזמין אנשים גם לקבל כלים איך לפתח יוזמות נגיד ואיך ליצור, וגם ליצור באמת את החיבורים אחד עם השני ועם המקום שבו הכל מתקיים. אתה אומר כדאי להפריד בין שניהם? כאילו, זה מה שהבנתי? כן, קודם כל להפריד באופן עקרוני בין אירועים שבאמת הם יותר נגיד מוזיקה וריקודים ואנשים נהנים ויוצרים גיפטינג ופשוט חווים את הטבע ואת הסביבה, או פסיכדלים למשל, גם יכול להיכנס בקטגוריה של האירועים האלה, לבין אירוע שבו אתה באמת יותר יוצק תוכן, אתה יותר בונה לוז מסודר, אתה מסדר מנחים שיעבירו תכנים, או אפילו מעגל, או אפילו פעילות מסוימת של לשבת בשולחנות, קבוצות קטנות, ולראות, להכיר ולראות איפה אפשר לעשות שיתופי פעולה. זאת אומרת, זה כבר צריך להיות משהו שהוא לדעתי יותר בנוי ומאורגן כזה, כאילו ובונה גם לקראת משהו. אני אגב, הניסיון שלי בריטריטים כאלה של שישי שבת, לא כבד מדי, אבל כן שנייה לנתק את האנשים רגע מהיום יום, לחבר אותם לעצמם, לחבר אותם אחד לשני, ללמד אותם קצת דרכים אחרות ליצור תקשורת ומגע, ואז לתת להם גם לחוות אחד את השני ולאכול ולשחות ובבריכה וכל מיני כאלה האופציות שיש מליהנות ביחד. אני חושב שבבסיס העניין כאילו גם כל פעילות שתעשה שמלמדת אנשים היא בסופו של דבר גם מכילה את העניין הזה של הביחדנס. אמנתי. טוב, אני צריך לחשוב על זה קצת. כאילו אמרתי, אנחנו כבר באים לפה, כבר עושים, כבר מכירים אחד את השני, אז כאילו להשאיר משהו של לא בתוך האירוע רוב הזמן כזה משהו כזה, אולי כן לעשות גם משהו בפני עצמו, שזה יהיה משהו שזה המטרה שלו, שהוא כזה, יאללה, אנחנו נפגשים בשביל לייצר דברים ביחד, אבל כאילו משהו עם נגיעה של כזה, טוב, אנחנו כבר פה, וזה, והכרנו, ויצרנו כבר דברים ביחד, אתה יודע, כי אנחנו נהיה ביחד, אנשים יעשו סדנאות, ונבנה ביחד פה אומנות, ועוד כל מיני מבנים, וכזה, אז כזה כבר לקח את האנרגיה הזאת, עוד קצת לכיוון של בוא נתחבר גם מחוץ לאירוע. כן. כן, טוב, שוב, כשאמרתי שיהיה כל מיני דברים שמלמדים, שהזדמנויות להכיר אחד את השני וליצור שיתופי פעולה, זה הכוונה, אבל זה לגמרי יכול להיות גם נטוורקינג פלוס, שגם יש את הפעילויות שהמטרה היא באמת לחבר בין האנשים ולראות איך הם בונים בינם דברים שאולי אפשר לקחת אחר כך גם לעולם האמיתי, וגם פעילויות שהן יותר חווייתיות, מענות, כיפיות, נעימות, מלמדות, תחומים אחרים, לשלב בין השניים. כן. אוקיי. אחד הכלים שאני זוכר שנתנו הרבה פעמים בשלבים הראשונים, מאוד חשוב לבנות את הקהילה. אז באמת בואו להגיע למקום שבאמת אנשים באים וכיף וחווים את הווייב ונהנים ורוצים להיות חלק מזה. כאילו שהרווח יהיה באנשים עצמם, לא לחפש איך לעשות קופה מהכסף של ההשתתפות, כי זה גם לא הרבה אנשים בדרך כלל באירועים הראשונים ככה. כן. לא, המטרה היא לגמרי לא רווחית, בשום מובן.
כל הרווח הוא הרווח אתה יודע, האנושי, של החיבורים, של המפגשים, של החוויות. כן, אז האמת היא שבאופן כללי, בגלל שזה כבר המצב שלנו פה, שכבר יש לנו מקום לארח, אז לכל מי ששומע אותי עכשיו לייב, או קורא את הסיכום, או רואה את הוידאו שוב, אז זה הזמן שבו אני יכול לבוא ולהגיד, חבר'ה, אתם יכולים לבוא לבקר, יש לנו מקום לארח, יש לנו כבר קהילה קטנה, יש כבר facilities, יש כבר די כל מה שצריך בשביל לבוא ולשהות פה זמן, בין אם זה אנשים רוצים לבוא לחופשה, לנופש, לבוא להתנסות פה וכל זה, אפשר לבוא, ואני רוצה כן להתחיל כזה להריץ באנשים כזה שחברים בקבוצה פה, ובעוד כל מיני אנשים שמכירים אותי, שיאללה, אפשר כבר להתחיל לבוא, וספציפית גם, אני אומר, יאללה, אולי אם עד כה נשמע לך מה שסיפרתי מסקרן, אז זה מגניב, אז אם אתה בא לקוסטה ריקה, תבוא לפה גם, וגם שירה, אם אתה בא לדרום אמריקה, תבואי גם פה ברור. עכשיו בשיחה כי זה מעניין אותי. כן. הזכרת קצר, בינוני, התנדבות וכזה, בטווח ארוך גם, כאילו אם אנשים רוצים לבוא ולחיות בפונגיסטה ככה לטווח ארוך, להביא משפחות, ילדים, זה גם המקום? בגדול, כן, אנחנו עובדים עכשיו כזה קצת על איך להציג את המקום, אנחנו בונים כרגע כזה אתר, ושנוכל כזה לספר קצת על המקום, כחלק מהמטרה היא גם בשביל להביא מתנדבים, וגם בשביל לעניין אנשים לבוא לפה טווח ארוך, או להתעניין בתור חברי קהילה פוטנציאליים. כאילו שאנחנו רוצים שאנשים יבואו, יכירו, ישו פה, יהיו איתנו, יפעלו איתנו, ויראו אם זה משהו שבא להם להמשיך בו. אז כן, בגדול כן. המודל הוא אבל שיש קהילה אחת שמחזיקה את הכל וכולם מצטרפים לקהילה, זה לא עכשיו כל אחד קונה לעצמו שטח וגר לבד. נכון, בגדול הרעיון זה אנחנו מתישהו נעשה פה חלוקה כאילו לשטחים, שכאילו אנשים סוג של יקנו שטח, אבל זה יהיה כזה תחת, אנחנו נשים את האדמה פה תחת כזה, לא יודע איך אומרים את זה בעברית, trust, נאמנות אולי, משהו כזה, שכאילו זה יהיה מין משהו שהוא מעל, זה כבר לא יהיה בעלות פרטית שלי, של הקרקע, ואז זה יהיה משהו שינוהל תחת זה, כל הרישומים של מי שייך איזה חלק, וככה אנחנו גם, כאילו בעצם כרגע המחשבה היא על אזור ה-400-500 מטר רבוע ליחידת קרקע, שאז אפשר לבנות שם בית או שתיים, וגינה וכל זה, וזה יהיה עדיין חלק מהקהילה, זאת אומרת שהשטחים שקונים, זה יהיה, בעצם הקנייה הזאת זה יהיה החזרה של חלק נגיד מההשקעה של הקניית השטח, קנייה חזרה לתוך הקהילה בתור פיתוח התשתיות פה, בתור גדילה ובנייה של עוד דברים, השקעה בחקלאות שלנו וכאלה. אז זה המחשבה. כרגע למשל,
עוד לא עשינו את החלוקה, והסידור נגיד שיש לי עם איסה, זה שהיא השקיעה כרגע רק בחומרים ובעבודה כאילו של הבית שבנינו ביחד, שלה, וברגע שלא יודע, ייקח אולי עוד איזה שנה עד שנעשה את הסידור של החלוקה, כי זה גם עלויות וגם התעסקויות וזהו, ברגע שיהיה את זה, אז היא תוכל לבחור נגיד אם היא רוצה למשל לקנות שטח, ואז לבנות לה את הבית החדש, אולי היא תחליט שממש סבבה לה, כי כרגע אני קורא לזה פה שכונת החלוצים, כי אנחנו מאוד קרובים פה לבית הראשוני, ואנחנו עושים את זה, מנסים, אתה יודע, לתכנן ולחשוב, אבל בלי תוכנית על כזאת של כזה חלוקה וזה, אלא מה שאנחנו רואים עכשיו בשביל לעבוד איתו. אז לטווח הארוך יהיה לנו את החלוקה הזאת, והמחשבה שלי היא גם לעשות משהו כמו 2 שכונות. שכונה אחת שהיא יותר, אולי תהיה המשך של השכונת חלוצים, שהיא קצת יותר פראית, יותר בעומק היער, יותר היפית במובן שנקרא לזה, היא יותר חופשית אולי מבחינת לבוש אופציונלי ודברים כאלה, ושכונה אחרת שיהיה קצת יותר, יש לנו שטח בחווה שהוא יותר פתוח, אז זה יהיה פחות ככה בתוך עומק הג'ונגל, בתים שאולי, אתה יודע, כל אחד יבנה איך שהוא רוצה, אבל שזה יהיה אולי ייראה קצת יותר מודרני, משהו שגם יאפשר לאנשים לעשות איזשהו תהליך של כניסה, שאולי אנשים יוכלו בהתחלה להגיע לשם, ואז אם ירצו להעמיק יותר את החיבור שלהם לטבע, יכנסו לשכונה יותר, גם אנשים שנארח פה, שיתחילו במשהו שהוא יותר קל לעבור מהעולם המודרני, המטריקס, למשהו שהוא יותר מוכר להם, ולאט לאט להתקרב למשהו שהוא יותר עמוק בטבע. זה ככה המחשבה. אוקיי. זה אגב הרבה, אמרתי לך, אני בקשר עם כל מיני מקומות, וזה באמת, להוציא עכשיו משהו מוגמר, זה חתיכת פרויקט, אתה מבין? אני מגיע מקיבוץ, ובקיבוצים פה יש את כל מה שהקיבוצים התחילו, ואז הקיבוצים עברו הפרטה, וזה מאות של עמודים של הסכמים רק בשביל להסדיר איזה משהו, וכאילו עולה איזה צורך אוניברסלי של קהילות למשהו פשוט מצד אחד, ומצד שני באמת הוגן, שאף אחד לא ירגיש שהוא נדפק, לא מי שבא בהתחלה ולא מי שבא בסוף. כן. הוא בסיס איתן לקהילה שוויונית, משתפת פעולה וכו'. כי הדוגמה שאנשים קונים אחד ליד השני ונוצרת איזה קהילה שהיא לא לגמרי ביחד, יש מלא כאלה בעולם, אבל לעשות את זה באמת ביחד, זה האתגר. אז אם יהיו התפתחויות אני אעדכן. מה אמרת? איזה משפט? אם יהיו התפתחויות ואני אצליח איכשהו ליצור מסמך כזה אוניברסלי, שממנו כל קהילה יכולה לגזור את הדברים הספציפיים, לערוך כאילו ולהתאים למה שהיא צריכה, אז יהיה לדעת בשלב. אני מחפש אנשים כרגע לעבודת ניירות ניירת נקרא לזה. משעמם, גם אני לא רוצה להתעסק עם זה יותר מדי, אבל כאילו ניסיון העבר מלמד שאין מה לעשות, כאילו צריך לפעמים שיהיה בהירות כאילו לגבי לאן זה הולך, כי אחרת אתה יודע, בן אדם יכול לשנות את דעתו פתאום 10 שנים אחרי, וכל הפרויקט מקבל פתאום כיוון אחר. רציתי לשאול אותך עוד 2 שאלות קטנות יחסית. קודם כל, מה מצב היתושים? מה שלומך עם יתושים היום? הם טוב, סך הכל. האמת היא זה מאוד תלוי. תלוי בעונה, תלוי במזג אוויר, תלוי באזורים. יש פה אזורים שיש יותר יתושים, יש אזורים שיש פחות יתושים. יש גם במהלך היום, נגיד עכשיו אני לא מרגיש שום יתוש. יש
יש זמן בבוקר שיש יותר, יש זמן כזה בערב, אוקיי. ובדרך כלל אנחנו משתמשים הרבה במאווררים פה, גם בשביל קצת לצנן לפעמים שצריך, וגם בשביל שיהיו פחות יתושים. שמע, אבל שזה בעיקר היתושים הרגילים, אתה אומר בשעות הבוקר והערב. אני פשוט... כן, מבחינת יתושים, יש בשעות הלילה, יש עונות שיש פה זבובונים ממש קטנים, שהם גם כזה נושכים, אבל גם איתם מתמודדים, וגם אנחנו מחפשים, הם כאלה שיכולים לעבור דרך הרשתות הרגילות, יש רשתות שהן קצת יותר קטנות, נגיד הרשת קהילה של המיטה שלי היא מספיק קטנה, הם לא מצליחים לעבור, אבל נגיד בבית הראשי כרגע הם כן מצליחים, אנחנו עובדים למצוא רשתות קצת יותר... אלה שנושכים אותך בעיקר בידיים וברגליים? כן. נתקלתי בכאלה בריו, אבל זה היה דווקא הפוך, הם היו תמיד ביום ובלילה לא היית רואה אותם. לא, אז אלה כאלה שבאים בעיקר בלילה. אוקיי. ומבחינת מפלים, יש באזור כזה מפלים, כל מיני מקומות שאפשר ללכת, שטבע... א', יש לנו את הנחל פה שהוא מהמם, יש פה פינות מדהימות של הנחל. כן. ב', דרך השכנים שלנו, שזה שכנים שבמרחק הליכה של 10 דקות מאיתנו, יש ערוץ, שבסוף הערוץ יש מפל מאוד יפה. יש עוד באזור, עוד כל מיני מפלים שצריכים כזה קצת נסיעה בשביל להגיע אליהם. אוקיי. אנחנו מאוד קרובים לים, כי אנחנו פחות מ-20 דקות לים בנסיעה. חופים בין הכי יפים, יש פה כמה חופים, חוף במרחק של חצי שעה נסיעה, שהוא נמצא בין החופים הכי יפים בעולם, יש פה חופים מהממים בקריבים. יש לנו פה שמורת טבע מהממת שהיא חלק מהחווה, שהיא שמורת טבע פרטית, כאילו אני עם חוזה מול הממשלה שאני מחזיק אותה, מקבל איזו תמיכה של איזה כמה מאות דולרים בשנה בשביל להחזיק אותה. אנחנו בעמק שהוא מאוד יפה, יש לנו נקודות פה עם נוף ממש ממש מדהים של כל העמק, ובקצה העמק יש גם אזורים עם נוף כזה לכל, רואים את כל הים, יש פה טבע מהמם, וכל החיות פה גם מסביב. השמורה זה למסתד? זה כאילו כבר שייך לשמורה הגדולה, חלק מהשמורה הגדולה? לא, זה לא חלק מהשמורה הבינלאומית, זה בעצם שמורה פרטית, יש פה הרבה חוות שקדישו חלק זה, יכול להיות שזה מתחבר איכשהו, אני לא סגור על זה שיש מסדרון עד למסתד הזה, ומנסים, כן, גם לשמור פה על חיבורים בין שמורות כדי לאפשר מעבר בטוח של הבעלי חיים פה ביניהם. כן. איך מבחינת המזג אוויר, חום, קור? כמעט ולא קר פה, היה לנו בסביבות דצמבר השנה שהיו כמה ימים קרירים שקצת שמו סוויצ'ר ובלילה סוויצ'ר וחולצה, אבל לא יותר מזה. רוב הזמן אפשר ללכת פה באמת כמעט בלי בגדים, ועכשיו אנחנו בתקופה שהיא יחסית חמה, היא קצת יותר חמה משנה שעברה, לח מאוד, אבל נגיד בצל, בדרך כלל רוב הזמן בצל, במיוחד ביער וזה, לא מאוד חם, כאילו אם אתה לא עובד, אם עובדים, אז אתה יודע, איך זה חקלאות, הגוף שלך חם וזז ומזיע. ברור, אתה גם קופץ לנחל מדי פעם להתרענן. מה זה? וגם קופץ לנחל מדי פעם להתרענן, אז זה בסדר, זה מצנן. בטח.
כן. זה עכשיו בישראל חום בלתי נסבל, כן? אז אני מניח שאצלכם חם, אבל לא כל כך חם כמו פה. לא 30. לא כזה. לא, זה לא כזה חם פה. מה שטוב פה לאורך כל השנה אין הבדלים כאלה משמעותיים. זה כזה די יציב פה, שזה נחמד. קקאו וקוקוס גדלים. קקאו וקוקוס. בטח. לפני כמה ימים גיליתי שאחד העצים פה שהשארתי, כשבנינו את מגורי מתנדבים, שהוא היה נראה מסכן, ואמרתי אולי נוריד אותו כי אולי הוא מפריע פה, אז בגלל שפינינו קצת עצים מסביב, פתאום הוא קיבל שמש והתחיל לקבל פירות של קקאו פה. כן, ראיתי. מדהים. כן. כן, אז דברים כמו קקאו, קוקוס, יש לנו בשפע, וכשתנו עוד. כן. שירה, את רוצה לשאול עוד משהו? את איתנו? כן, אני איתכם, מקשיבה להכל. כרגע לא, אני רק מאבדת, ותודה שאתה שואל הרבה שאלות טובות. נראה לי שנגמרו לי השאלות פחות או יותר. כן, לא, בטח אני אמשיך אחרי זה כזה. צריכה קצת... התחלתי לי ארוחת ערב בינתיים. כן, אני גם. כן. אני יכול לספר לכם קצת בפן האישי, וזה גם משהו שאני חושב עולה לי כזה בהקשר של שירה, בשנה וחצי האחרונות, מאז שאני פה, אני עד לכמה החיים פה, הקצב של הטבע, הקצב שאנשים חיים פה, איך הכל פה ממש כל כך שונה מהקצב חיים שאני רגיל אליו, וכל פעם אני כזה צריך כזה ללמוד מחדש, כזה להט עוד קצת, לשנות עוד קצת, ויש ימים שאני כזה, טוב, יאללה, היום עובדים, מרימים משהו, ואז פתאום מבול, אוקיי, אי אפשר לעבוד היום, מה עושים? טוב, אפשר אולי למצוא משהו אחר לעשות מתחת לגג, אוקיי, אפשר גם לנוח, אפשר, כן, אפשר לשנות, ואני כל פעם שאני כזה, טוב, אולי קצת יותר מהר, ואז הטבע אומר לי, לא, אתה עוד קצת יותר תעט, כזה, אבל אני רוצה, לא, תוריד את הלחץ, הכל בסדר, זה יקרה, זה קורה, זה משהו שאני ממש מודה לו עליו, שמה שאני מקבל פה, את השיעורים האלה שאני בוחר כמובן להקשיב, ולא להילחם יותר מדי, ולהתאים את עצמי יותר משל להתאים את המקום אליי. כמובן, נותן גם את מה שאני יכול פה, ויש הרבה דברים שכשאנחנו בונים פה, כל מיני דברים, אז המקומיים שעובדים איתי אומרים לי, איך אתה בונה? ככה לא בונים בקוסטה ריקה. זה מה שנראה לי, למדתי פיזיקה, למדתי הנדסה, נראה לי שזה יעבוד, והם כזה, טוב, יאללה, בסדר, מה אתה רוצה? אז אני נהנה לעשות שילוב כזה, בין מה שאני מכיר, ומה שאני יודע, ומה שאני לומד פה מלא. יש עוד כל כך הרבה דברים יש לי מה ללמוד פה מהאנשים שחיים פה, ואני רוצה גם למצוא דרך כזה, להכיר יותר חבר'ה ילידים, שכבר הייתי אצלם בטקסי קקאו, וללמוד מהם את האורח חיים, ואחד המחמאות הכי טובות שקיבלתי, היה לפני איזה חצי שנה, עשינו פה ג'ם באחד הערבים, ואיזו בחורה מהארץ, שהגיעה דרך, כאילו,
הכירה אותי דרך החברות שלי מהארץ, היא באה לג'ם, שהיא גרה פה באזור, ויש לה בן זוג שהוא מהשבט הילידי שנקרא בריברי, זה השבט הקרוב הגדול פה, וכשהיא הגיעה אליי הביתה, היא אומרת, בונה, יש פה אווירה כמו בשבט, איך שהם, כאילו הדרך, אורח חיים שלהם ואיך שהם בונים דברים, זה ממש מזכיר לי, שמעתי, וואלה, זה מחמאה ממש טובה, זה עוד לפני שבאמת יצא לי לחוות אותם, כאילו, חוץ מלהיות אצלם בטקס קקאו, לא יצא לי לחוות את אורח חיים, ואחר כך כבר ביקרתי אצלם איזה אחד מזקני השבט, וראיתי, כן, וואלה, אנחנו משהו בסגנון פה של הבנייה, קצת מזכיר, שתמיד השותף שלי בעוד השרון היה כועס עליי, תראה איך אתה בונה כמו פלסטיני. אמרתי לו, טוב, בסדר, זה לא אלבון עבורי, אבל ככה היה קורא לי, וכשהגעתי לפה אמרתי, לא, זה לא שאני פלסטיני, זה יותר קוסטה-ריקני. האמת שאני הייתי בטוח שבקוסטה ריקה כבר בכלל אין חיים שבטיים, אז זה שאתה אומר שיש שבט קרוב זה דווקא מאוד מעניין. אתה יכול טיפה לספר מה הגודל, מה יש להם תרבות, מסורת, הם הצליחו לשמר כזה זו שאלה טובה, אני חושב רגע, משהו יסיח את דעתי. כן, אני חושב אני עדיין לא יודע הרבה, ממה שאני כן קצת מכיר, יש אזורים, יש להם בעצם טריטוריה מאוד גדולה, יש כמה שבטים, יש איזה 5 שבטים בכל קוסטה ריקה שעדיין יש להם כזה את האזורי מחיה שלהם. השבט הברירי פה, יש להם כמה כפרים וכמה עיירות, יש את העיירות שהן יותר קרובות, נקרא לזה לציביליזציה פה, אז הם הרבה יותר כבר השתלבו, וגם רואים את זה בבנייה שלהם, שנראית הרבה יותר דומה לבנייה המקומית. גם אתה רואה אותם בשוק העבודה וכל זה, ומה שהם מספרים לי שבעומק של הטריטוריות, הם עדיין הרבה יותר שומרים על הבנייה המסורתית והחיים המסורתיים, שזה עוד לא יצא לי מספיק. יצא לי להכיר אזורים ספציפיים שהם עדיין בוחרים כזה לשמר עדיין באזור הקרוב, פה עדיין משמרים כזה את הבנייה ואת המסורת, אבל יותר כזה שבטיים על אמת, נראה לי הם בעומק, שזה משהו שגם שווה להגיע ולהכיר. כאילו אני חושב שהשפה שלהם יש איזה 10,000, אולי 20,000, לא יודע, משהו כזה, של אנשים שעדיין מדברים את השפה שלהם פה. ויש דברים שהם כזה, שהם רוצים גם כזה להכיר לאנשים את התרבות שלהם, נגיד, נראה לי בספטמבר יש טקס כזה של להביא אבן חדשה, אבן גולל, לא אבן גולל, אבן רחיים, להכין קקאו, אז יש טקס כזה שמביאים אבן חדשה, זה כזה טקס שמזמינים אנשים מבחוץ להיות שותפים לו, ושנה שעברה רצינו לנסוע, ובדרך הייתה לי תאונה באופנוע, ונפלתי בגלל אבן, ולא יכולתי להגיע לטקס. כן. זהו, לי לא נשאר עוד, לא עולה לי עוד איזה משהו מאוד חשוב לספר. אפשר להמשיך לשאול עוד שאלות, כאילו בהמשך אם היה לנו בקבוצה אולי. תחזרי על מה שאמרת, זה היה רגע מקוטע, בבקשה.
אמרתי, נוכל לשאול עוד שאלות בקבוצה, או אותך באופן פרטי, אחרי זה פשוט. בטח, בטח, אני זמין רוב הזמן, יש לי פה אינטרנט, יש לנו פה אינטרנט לווייני, סטארלינק, הוא יציב, עובד יופי, אנחנו עובדים איתו, אז גם יש לנו תוכנית, כבר קניתי, אני מחכה שחבר הביא לי כזה סוללת גיבוי, שלמקרה שנופל החשמל, שיהיה לנו פה גם לחירום לכל מיני דברים של חשמל, וגם לאינטרנט, וגם מתישהו בעתיד נוסיף פאנלים סולאריים, גם לגיבוי של המערכת החשמל, וגם ליותר עצמאות. אבל בסדר, יש עוד זמן, וצריך עוד משאבים וכל זה. אז גם אפשר לבנות מערכת אולי שעובדת על מים, אבל כן, גם זה מסוג ההרפתקאות שצריך להקדיש זמן. כן. טוב, אז אני אסכם ואגיד קודם כל שממש שימחתם אותי שבאתם היום למפגש, וגם כי מלא זמן לא דיברנו, וגם כי היה לי חשוב כזה לספר את מה שעובר. היה לי תקופה עכשיו שהיה מתנדב, שהיה אמור להיות כזה יותר בסושיאל מדיה ובתקשורת, וחייב לחזור לסדר ענייני משפחה, קיצור, אני נורא עסוק, ואין לי הרבה פנאי לתקשר הרבה, אבל היה לי חשוב כן לעשות את המפגש הזה כדי לספר ולשתף, כי זה ממש כיף לי מה שקורה פה, אז באמת תודה שבאתם, ובואו נהיה בקשר, ואני מקווה לראות אתכם. אני אגב מגיע לביקור קצר בארץ, סוף אוקטובר, עד סוף נובמבר, כי אמא שלי אמרה, בוא, אתה חייב לבוא להצביע, ואמרתי לה, טוב, אם את קונה לי כרטיס, אז היא קנתה לי כרטיס, אני בא וגם לבקר אותה. אז אני נופל גם על המדברן, אם אתה, לא יודעת, אם אתה בעניין. יש מצב, אם אני אחליט, יש מצב שאני אבוא גם. כן. אני מקווה כבר לא להיות בארץ עד אז. אתה מקווה לא להיות בארץ עד אז? אני גם מקווה. אני גם מקווה להיות במקום אחר באותו זמן. אבל כן, who knows. אולי תמיד הרבה לא יש פה. טוב, אז תודה, ובואו נמשיך להיות בקשר גם בקבוצה, גם בפרטי. חיבוק גדול. חזרה, תודה. טוב לראות שאתם. אהבתי מאוד את הסידור שיער החדש שלך. תודה. כן, תודה ששיתפת, באמת היה מרתק, היה שווה את הזמן. יש. יאללה, טוב, נציג כבר לילה טוב, אז לילה טוב, והמשך יום נעים. ביי. ביי, חיבוק, ביי ביי.